הדובר הבא שלנו הוא פרופסור עודד הלברונר. עודד הוא היסטוריון וחוקר תרבות במכללת שנקר, הנה דוגמה חיה ממכללת שנקר, והוא גם עובד באוניברסיטת רייכמן ובאוניברסיטה העברית בירושלים. עודד מתמחה במגוון רחב של תחומים כגון תקשורת וחברה, דת וחברה, היסטוריה אינטלקטואלית וחברתית, שואה ונאציזם, ותרבות פופ ותרבות צעירים. מתוך שלל פרסומיו אני רק רוצה להזכיר כאן את ספרו אנגליה חולמת, הביטלס אנגליה ושנות ה-60. הספר יצא בשנת 2008 בהוצאת כרמל. פרויקט המחקר החדש של עודד עוסק ברפואת עיניים ברייך השלישי. עודד מבצע את מחקר זה בשיתוף המחלקה לרפואת עיניים בהדסה עין כרם ושיתוף האגודה הגרמנית של רופאי העיניים. ועודד ידבר היום בנושא הביטלס, זיכרון הנאציזם וגרמניה המערבית. בבקשה עודד. הנושא בעצם שאני עוסק בו, עם כל הכבוד לביטלס ולנאצים, זה מבחינה מתודולוגית בצורה הרבה יותר רחבה איך זוכרים, ויותר מכך איך שוכחים. כן, גם לשכוח צריך לדעת איך לשכוח או איך להביע שכחה, כמו שאנחנו יודעים גם לזכור צריך לדעת איך לזכור או איך להביע זיכרון. אלה שני, בוא נקרא לזה, מושגי יסוד בכל מה שנקרא היסטוריה של זיכרון או לימודי זיכרון שמאוד פורחים היום באקדמיה. ואני מביא דוגמה מהביטלס ואיזשהו קיק סייט שלהם, שבעצם מלמד, יכול ללמד אותנו גם על חברה אחרי מלחמה, צעירים אחרי מלחמה, במקרה שלנו אנגליה וגרמניה אחרי מלחמה, וגם אני חושב ישראל. אני אפתח משהו שקשור לאותו נושא אבל לא באותו נושא. יש איזה קטע בפופ הבריטי, פופ, מוזיקת פופ, כן, רוק פופ בריטי, שהוא בעצם עד היום, אבל בשנות ה-70 וה-80 היו שם קטעים נורא מוזרים לגבי הנושא של הנאצים. זאת אומרת הפאנק הבריטי, כן, סקס פיסטול, מי שמכיר, היו מסתובבים ברחובות עם חולצות צלבי קרס. מי שמכיר את ג'וי דיוויז'ן, שהם גם ככה כבד מאוד, כן, איאן קרטיס היה עולה על הבמה וצועק הייל רודולפס, היה לו איזה משהו דווקא עם רודולפס, אני לא יודע למה. בואי כמובן עם ההרצה שלו להיטלר שהיה מביע את זה, אריק קלפטון, מוריסי והסמית, זאת אומרת יש שם איזה משהו שהוא לא פתור, אגב לא פתור, לא פתור עד היום. המקורות הם מתחילים בשנות ה-50 וה-60 בקטע הזה עם הנאצים בתרבות הרוק או תרבות הפופ האנגלית או הבריטית, ואני חושב שזה מתחיל עם הסיפור של הביטלס, שזה המרכז של ה... זה ה-case study של ההרצאה. אני אפתח קודם בשלושה קטעים, אני מקווה שהרמקולים יעבדו, אבל בטח כולם מכירים, לא שומעים כל כך. כן, הדרך היחידה אתם לא שומעים אני חושב, נכון? שומעים קצת? אוקיי, אולי זה מצוזר. בכל אופן, הדרך היחידה שזוכרים את הביטלס עם גרמניה זה שיש להם ביצוע בגרמנית לשיר שילאפסיו, והם עשו את זה בשביל האוהדים הגרמנים שלהם, כי הביטלס, תכף אני אגיע לזה, הגיעו לגרמניה עוד לפני שהם התפרסמו, הגיעו להמבורג, והם החליטו להקדיש שני שירים לגרמנים, זה I want to hold your hand ושילאפסיו, ושרו את זה בגרמנית כפי שאתם רואים. אבל הרבה יותר מוזר אצל הביטלס, וזה רק שני קטעי התחלה, תסתכלו רגע על ה... שוב, חבל שלא שומעים, חבל שלא שומעים את מה שצריך לשמוע. כן, וזה הופעה של הביטלס באוסטרליה, שהם שם צועקים הייל, הייל היטלר, או הייל. כן, דויטשלנד אובר אלס. כן, אתם רואים פה, מי שנמצא פה אגב זה מי שהחליף את רינגו, היה לו אז דלקת שקדים והוא הופיע איתם. כן, ואיך אנחנו מבינים את הדבר הזה, וכמובן גם את הדבר הזה, זה בליברפול. זה... רגע, אופס.
כן, לא סגרתי את הקודם, כן. כן, על בניין העירייה בליברפול, שהם חוזרים מארצות הברית כי הם מנצחים, אחרי שהם כובשים את ארצות הברית, כובשים מוזיקלית, כן, והם מנופפים פה לאוהדים שלהם, ותכף תראו קטע נורא מוזר, כן, שג'ון צועק הייל, הייל היטלר, ורינגו אומר לו, you can't do that, לא עושים דבר כזה, כן. אז בעצם ההרצאה שלי, איך אפשר להבין את הג'סטות האלה, את המחוות גוף האלה, מה עומד מאחורי הדברים האלה, ואיך אנחנו יכולים לבוא ולהבין את התרבות האנגלית או הבריטית אחרי המלחמה, ואת התרבות האנגלית בגרמניה אחרי המלחמה, ומה זה אומר על זיכרון ושכחה, כן? אחת התנועות המפורסמות, כפי שראיתם אותם מקודם, זה המקום אחר, זה בלונדון, שהביטלס עומדים ומניפים, כן? את ידם בהיטלר גרוס, ואיך אנחנו צריכים להבין את המחווה הזו. עכשיו, באנגליה, בעיקר בצפון אנגליה, זאת אומרת, צעירים פרובינציאליים, צעירים בצפון אנגליה, אם אפשר לבוא ולהגיד, והביטלס בתוכם, היה להם צורות שונות, שבשנות ה-50 ובשנות ה-60 הם התייחסו לנאציזם, ויש מגוון רחב של זיכרונות וקטעי עיתונות, שמביאים בצורה כזו או אחרת את האפשרויות הללו. זאת אומרת, צעירים, אני מכוון גיל 20 פלוס, פחדו, התעניינו מאוד, נזהרו, הרגישו אשמה על זה שהם הפציצו את דרזדן ואת המבורג, היו אדישים, שזה בעצם היה הרוב, היו כאלה שהרגישו עליונות על הגרמנים, היו כאלה שהזדהו עם רגשי עליונות הגרמנים, והיו כאלה שעשו מזה צחוק, עשו את זה איזשהו סוג של קטעים קומיים. והביטוי Don't mention the war בטח מוכר לכולכם, אמנם משנות ה-70, כן, ב-Faulty Tower, אבל אפשר לבוא ולומר שזה נכון גם לגבי שנות ה-50 וה-60. עכשיו, כמו שאתם יודעים, אני קצת גולש רגע מאנגליה, גם יותר דרומה, גם לישראל וגם לגרמניה, היה משטר של שכחה בישראל וגם בגרמניה המערבית, בכל אופן, גם באנגליה, בשנות ה-50, בשנות ה-60, אולי תחילת שנות ה-70. ואלה שרצו לזכור, בעיקר צעירים, הביאו את הזיכרון שלהם או את הרצון לזכור, הייתי אפילו אומר, הביאו אפילו את השכחה שקפו עליהם בצורות, אני קורא לזה כרגע במרכאות סוטות, כן? לדוגמה, אופנת הסטלגים בארץ, מי שמכיר פה את הספרונים האלה ששילבו סדיזם, פורנוגרפיה ונאציזם, שנכתבו על ידי ישראלים כמובן, ישראלים ניצולי שואה, כן? שהיו ילדים בזמן השואה באירופה, קונצרטים של רוק באנגליה, נגיד קונצרט של הרולינג סטון ב-1997 בהייד פארק, שצעירים שם הסתובבו עם קסדות עם צלבי קרס. והדוגמה, היטלר ולה בגרמניה בשנות ה-60, שהיה מערב גרמניה כמובן, שאני אומר פה גרמניה זה מערב כמובן, צחקו על היטלר ועשו קטעים קומיים על היטלר ומאוד מאוד הכחיכו אותו, וזה בתקופה שבעצם לא דיברו עדיין, עד אמצע שנות סוף שנות ה-60, על הנאציזם. או דבר אחר שלא ציינתי פה, זה הקבוצות שנקראות הלבשטארק, חצי כוח אופנוע, צעירים עם צלבי קרס על האופנועים שלהם שהיו מסתובבים ברחובות בברלין ודוסלדורף, היו דורסים אנשים מסכנים עם האופנועים שלהם, כן? קראו להם הלבשטארק, חצי טון, חצי כוח סוס, בגלל שהיה להם כן, היה להם קוטנועים כאלה, כן. זאת אומרת, זכרו או שכחו בצורות מאוד צעירים, בני נוער, שאמרו להם לא לזכור, כן, או לשכוח, זכרו או שכחו בצורות מאוד מאוד מוזרות. לתוך זה אני גם מכניס את הסיפור של הביטלס והתגובות שלהם. כמו שאולי אתם יודעים, הביטלס מגיעים להמבורג ב-1960, 61, 62, הם לא מפורסמים, באים בשביל כסף. המבורג מקום מאוד מאוד מעניין באנגליה, בגרמניה באותה תקופה. העיר כבר נבנית כמובן. הבריטים ששלטו שם בין 45 ל-55 עוזבים, והביטלס שם מופיעים בעיקר במועדונים די מפוקפקים בסן פאולי בשביל כסף, ונפגשים עם צעירים גרמנים בני גילם, זאת אומרת בגילאים 17-18-20, זאת אומרת כאלה שנולדו באמצע סוף שנות ה-30 בגרמניה. היו להם חברים כמו קלאוס פורמן, נולד בברלין ב-1937, אביו היה קצין גבוה בגסטאפו, איסטריד קירשנר שנולדה בהמבורג ב-36 ואבי היה סגן של הגאולייטר או רייכס או אחד מהבצירקסלייטר שם בהמבורג, ומדי פעם שהיו שואלים את מקארטני עד היום, תגידי,
ידעתם? דיברתם איתם? לא, מעולם לא דיברנו על היטלר באופן רשמי, ככה הוא אומר. והדברים האלה גם נתמכים על ידי אחרים, אני מביא את הדברים כמובן בשפת המקור. רינגו מספר, אמבורג הייתה בשבילנו נהדרת, אבל כמובן מסיבות אחרות פתחה עבורם את העיניים לראות מה זה רוק ומה זה פופ. הם ניגנו עם מישהו בשם טוני שרידן, גם אנגלי, שאומר לא היה שם שום דבר נאצי בהמבורג או בסן פאולי ב-1960, ואשתו של ג'ון באותה תקופה, אשתו של ג'ון לנון, סינתיה, מספרת שהמבטא ההמבורגורי, המבורגרי, הגוטורל, מאוד מאוד הזכיר להם את המבטא של הצעירים בליברפול, הסקאוסים, כן? זאת אומרת, סך הכל עיר תמימה לחלוטין, חסרת כל עבר שידע לשכוח, והביטלס כנראה על פני השטח לא רצו גם לדעת, או לא רצו לזכור, או לא רצו שיגידו להם. המשפט האחרון, סימן שאלה. כן, אגב, זה הביטלס בהמבורג, זה רובע סן פאולי, שהיום הוא הכיכר המרכזית שם נקראת כיכר הביטלס, ביטלס פלאץ, כן, זה הביטלס, קבוצת הגיל פה זה 18-20 שהם היו באותה תקופה, ב-1960 או 61. אופס, רגע, קפץ פה משהו. כנראה שמחקתי בטעות איזושהי שיקופית שהייתה לי מאוד מרכזית. סליחה רגע. טוב, הייתי דווקא מראה את זה מתוך זה, משהו כנראה נמחק פה, אבל לא משנה. אוקיי, אבל בזמן אמת, אבל במציאות, כן? עם כל הכבוד שאחר כך הם לא זוכרים או לא רצו, או אמרו שלא דיברנו ולא ידענו, והחברים שלנו שהיו ילדים לקצינים נאצים פה, לפקידים נאצים גבוהים, לא ידענו. בזמן אמת בעצם הביטלס התנהגו על הבמה ובהתבטאויות הפומביות שלהם בצורה אחרת. לדוגמה, ג'ון היה מתהלך שם בהמבורג, כן? הביטלס עדיין לא מפורסמים, והיה קורא לגרמנים כל מיני קריאות גנאי, ואני לא יודעת כמה רואים טוב את אחד הציורים שהוא צייר באותה תקופה, כי לא כל כך חשוך, אבל אתם רואים פה את ג'ון בצורת ג'ון לנון, סליחה, בצורת היטלר. אתם שמים לב? כי יש יותר מדי אור. אפשר קצת להנמיך את האור? כן. זה ציור של לנון מ-1960 או 61. הוא כותב כתבה על איזה מגזין אנגלי על החוויות שלהם בהמבורג, הוא שולח את זה מהמבורג, אני משאיר את זה כמובן במקור, והכתבה הזאת היא בכתב העת בליברפול, מרזיביט, שהם כתבו אותם, שלחו את זה לעיתון הזה בליברפול ב-1961. אנחנו רואים פה את שוב את הביטלס או ג'ון, שכתוב פה הייל, אתם שמים לב, כן? הייל ג'ון. ומכתב שג'ורג' היה מתחת לגיל 18 ב-1960-61 וגירשו אותו לאנגליה, לא יכול היה לעבוד, ולפני שגירשו אותו הוא כותב מכתב, סליחה, זה משהו אחר, הוא כותב מכתב לאמו על חוויות שלו, we might stay another month in Hitlerland, כן, עם היטלר, ושוב אנחנו רואים פה ציור של ג'ורג' הפעם, כן, אתם שמים לב להיטלר. הציור אגב של ג'ון נמכר רק לפני מספר שנים ב-50 בסכום כזה, כן, זה מעניין מי קנה אותו. צופים שצפו בביטלס מופיעים בהמבורג, שוב אומרים שהם לא היו כאלה תמימים, הם הופיעו במועדון שנקרא קייזר קלר, ובעל המועדון, שכחתי את שמו כרגע, אומר שהוא היה מתנהל על הבמה כמו היטלר, כן, וכאילו לוקח את הקאם שלו בצורת שפם וככה היה נע על הבמה. הקהל כמובן זעם, והפה הגדול של ג'ון לא פעם הכניס אותו לצרות גדולות. וכולם בטח מכירים את העטיפה המפורסמת של סארג'נט פפר, ואני לא יודע כמה מכם יודעים, אני מניח שרובכם לא יודעים, ש הביטלס פה, רק שאני אסביר, הביטלס פה בחרו עשרות גיבורי תרבות שלהם שמאוד השפיעו עליהם, שמאוד מאוד אהבו, שהיו באותה תקופה מאוד מאוד מפורסמים, כן, יש פה כל מיני, גנדי נמצא פה ודילן נמצא פה, מרלין מונרו נמצאים פה וכן הלאה וכן הלאה, אלביס אנחנו רואים פה, או ג'יימס דין בעצם אני חושב, יש עוד הרבה, והם נתנו בקשה או דיברו עם מי שעשה את התמונה של העטיפה,
פיטר בלייק, שהיה אומן פופ-אפ מאוד מפורסם, ביקשו ממנו לעשות, לעצב את הדברים האלה, זרקו לו מלא שמות וכן הלאה וכן הלאה. אחד מהשמות שהיו צריכים להיות פה, אתם רואים, זה היטלר, שבסוף לא היה ושמו אותו בצד, אתם שמים לב? כן, שמו אותו בצד, הם רצו להכניס אותו ופחדו שיהיה צנזורה וכן הלאה וכן הלאה, ולכן הדבר הזה לא שמו אותו בעטיפה. זאת אומרת, לביטלס היה איזשהו סוג של, הייתי אומר, ופה באמת השאלה המרכזית, כי זה לא בעצם הנקודה רק של הביטלס, היה פה איזשהו חולשה לנאציזם, כן? ולא רק להם אגב, אני חושב שגם להרבה בישראל באותה, לצעירים בישראל ובטח בגרמניה. חולשה, אפשר לבוא ולהבין את זה בצורות שונות, כמו שאני אמרתי בהתחלה. ואחד הצורות שדי ידועות לגבי הנושא של זיכרון או של שכחה, זה להגיע לקטעים קומיים, קטעים סאטיריים, ועל ידי כך אתה בעצם זוכר, או על ידי כך אתה בעצם שוכח. עכשיו זה איזושהי נקודה לדעתי עלומה במחקר, כותבים המון על הנושא של consumer culture ותרבות צעירים ותרבות צריכה אחרי המלחמה, וכמובן תרבות רוק, ומדברים הרבה הרבה על השתיקה של צעירים במערב, בגרמניה, בישראל, אבל אנחנו יודעים מעט מאוד על האופנים והבאות של השתיקה הזאת. אם אנחנו לוקחים את המופע הזה של הביטל שאני ניסיתי פה להראות, ואגב אפשר אותו דבר גם לדבר על פיטר סלרס, הקומיקאי המפורסם שמאוד נהג לחכות את היטלר באותה תקופה, ספייק מליגן, עוד אומן בריטי או קומיקאי בריטי מחבורת הגונס מאוד מפורסם בשנות ה-60, כולם בצורות כאלה ואחרות עשו מה שהביטלס ומה שג'ון פו עשו, בלי מה שנקרא להקות את המסמר על הראש האמיתי, בלי לבוא ולדבר באמת מה, איך צריך לזכור ומה באמת גרמניה הנאצית עשתה באותה תקופה. וכמו שאני אמרתי, בגרמניה עצמה ובישראל גם הדברים יחסית די דומים, ואני חושב שכדאי לבוא ולחשוב על הנושא הזה שנקרא איך לזכור, איך לשכוח, בעזרת קיצוניות וגרוטסקיות. במקרה של ישראל זה אלימות, פורנוגרפיה וסדיזם. אז אני סיימתי, תודה רבה. Thank you.